כנס מצטני המחשוב של אנשים ומחשבים, המנמ"רים הנחשבים בשוק, החברות הגדולות ביותר והפרויקטים הכי מוצלחים. אני שיר, בפינתי לא רק בלונדינית, הגעתי כדי לענות על כמה שאלות שמטרידות אותי בעולם ה-IT. כאן איתי ערן גוטמן, מנהל מערכות מידע בשיכון ובינוי, שידוע בכינויו איש הברזל. מה שלומך ערן? בסדר גמור, מה העניינים שיר? מצוין. טוב, אז ככה כמה שאלות. תספר לנו מה הפרויקט הכי חדשני שעשית ששינה את פני הארגון לאחרונה. השנה התמנו מערכת שירות לקוחות בחברת נדל"ן שלנו. החדשנות באה במקום שמי שקונה דירה בסופו של דבר הוא לקוח שנמצא איתנו והוא לא יכול לקנות עוד דירה או לעבור ממוצר למוצר, ואנחנו באים לקראת הלקוח ונותנים לו את כל היכולות ברמת השירות וברמת הדיווח והבקרה על התשלומים ועל בניית הדירה, כדי שבסופו של דבר החוויה הזאת של קניית דירה תהיה מאוד מוצלחת. אוקיי, אז תן לנו איזה 3 טיפים לניהול פרויקט IT מוצלח. הטיפים הם פשוטים. אחד, זה שיתוף עניין עם המשתמשים. תמיד להבין את הדרישות, לספר מה הקשיים מצד אחד. הטיפ השני זה שיתוף עם הספק. הספק הוא שותף עסקי וצריך לעבוד איתו בצורה מלאה ושקופה וטובה וחברית. והטיפ השלישי, להשיג הצלחות קטנות תוך כדי. פרויקט בדרך כלל נמשך הרבה זמן, צריך תוך כדי לסגור הצלחות קטנות כדי לראות גם תוצרת גם ללקוחות וגם למשתמשים. כן, מעולה. מה לדעתך הגוף העסקי צריך לעשות בהיבט הטכנולוגי על מנת לבדל את הארגון בעצם משאר המתחרים בשוק? הגוף העסקי בעיקר צריך להבין איך ה-IT ואיך המערכות יכולות לעזור לו לבידול. בסופו של דבר הוא צריך להביא את הצרכים העסקיים, ומי שאמון על המערכות IT ועל זה צריך להביא את הפתרון הטכנולוגי עסקי ולקשר בין הדברים. ועכשיו כמה שאלות קטנות ככה, תענה לי בלי לחשוב יותר מדי. מה עדיף, רעיון חדשני או עלייה לאוויר של פרויקט ענק? בדרך כלל העלייה לאוויר זה של פרויקטים שהם חדשניים, אז זה משולב. אוקיי, מגניב, תשובה טובה. טוב, נמצא איתי כאן פלי הנמר, יזם ומנהיג אנשים ומחשבים. קודם כל, הבנתי שיש לך יום הולדת היום, אז המון מזל טוב. תודה רבה, זה כל יום מזל טוב, כי כל יום הולדת, אבל זה לא היום, אבל לא חשוב. אמרו לי שהיום. מי שאמר יודע שאני אומר כל יום את זה יום הולדת. הבנתי. טוב, סגור. תודה רבה. נלמד לפעם הבאה. פלי הנמר הוא ולא אחר, כל יום הולדת, אוקיי? אוקיי, אז בתור ככה מנהיג ומוביל המדיה הטכנולוגית בישראל, מה יש לך להגיד לנו על ה-IT בימים אלו? ה-IT כל הזמן מתחזק במה שהוא צריך לעשות למען העסקים, והעסקים מבינים את זה. אתה יודע שיש המון תחרות היום בשוק. יש המון מתחרים וחברות קטנות וגדולות, אז איזה טיפ יש לך לתת לחברות הקטנות יותר מבחינה טכנולוגית כדי ככה לתפוס תאוצה בתחום הזה? אז אני אספר להם סוד קטן שהם בטח יודעות. האחרון שנכנס לטכנולוגיה הוא הכי מתקדם, כי הוא משתמש בטכנולוגיה הכי מתקדמת. מה קרה לקטנים? בדרך כלל לא הייתה להם טכנולוגיה, רק לגדולים. אז תיכנסו עכשיו, תעשו טכנולוגיה הכי מתקדמת האחרונה, ואתם מיד תתקדמו. עצה טובה. תודה רבה. ומה אתה מאחל ככה לשנת 2015 לאנשים ומחשבים? לכולנו שתהיה שנה ממוצעת. למה לא שנה טובה? איך זאת ממוצעת? ממוצעת זה יותר טובה משנה שעברה, פחות טובה מזאת שבוע אחריה. צודק. נכון? אז זהו, זכינו. תודה רבה. תודה לך. תודה לשיר, האחת והיחידה, ניכנס שנינו לפריים. בבקשה. נכנסנו? ותודה רבה כמובן לאיטרנטי וכל החבר'ה של אסף, בר המקסים ולאה שמולי ושיר כאן. תמשיכו להיות איתנו כל הדרך. אז כאן פינתנו לא רק בלונדינית. לכתבות נוספות ומידע על עולם ה-IT, הצטרפו לערוץ היוטיוב של איטרנטי.